עצמי, ועל הצד, כמעט כמו מידת הביטחון של הרב זעיד, אתם שומעים את הסיפור האחרון של הרב זעיד? אני לא יכול לעצור אותו, הוא ישב לי בשפתיים, אני לא יכול לעצור, לא יכול לעצור. הרב זעיד סיפר, הייתי באיזה מקום היום בגבעתיים, ולפני כן הרב זעיד סיפר שהוא הלך לגבול, הלך לגבול. רגע, אז הנה עכשיו, זה מבחינת סיפור, אני גם פעם ראשונה שם את הסיפור, כן. הסיפור החדש, חזק שאתה, התקשרתי על הנהג שלו, הוא אומר, שמע, תגידו, נהניתי בסיפור. הוא הלך לגבול, תשמעו את זה ממנו יותר, הוא נספר את זה יותר יפה ממני, בגדול, חבל, הוא הלך לגבול, הוא אומר, הלכתי לגבול, אמרו לי, הרב זית! הרב זית, הוא אומר, מה צריכים בשביל ההרצאה? שלושה דברים. מקום, שעה, ו... דברים שלא מדברים על זה בדרך כלל, ככה אומר, כן, עושה את זה יפה, כן? ואז אמרו לי, הרב זית, בואו לגבול, הלך, תסתבר את החיילים, הלך, אומר, הוא זרק ציצית לחייל, עכשיו סיפור, סיפור אמיתי, פתאום בא רוח, העיפה את הציצית מעל הגדר של הדאזה, ונחתה שם על איזה עץ, איזה שיח, וזה נפל על מחבל, איך הם ידעו, כי הוא עושה ככה עם העיניים, קלטו שהוא מחבל והורידו אותו, אני חושב את כפיים לסיפור של הרב, איזה חזק יותר. הוא זרק את זה, פתאום בא רוח, אני לא חבר, איזה חזק זה הסיפור הזה, אתה יודע, התקשרתי עכשיו, אמרתי, שמע, הרב, אין דברים כאלה, כן, כן, דברים, חבל, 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 חבל. נסיעת הנשמע שיש לו את הסיפורים, נסיעת הנשמע את הטענות, רבי דוד הבטיח לו שיהיו לו סיפורים יפים. בקיצור, לא, באמת, זה חזק, זה סיפור חזק מאוד, זה ראשי נורא, וואי, וואי, וואי. איזה חזק, לא נשמתי, איזה חזק, נסיעת הנשמע, יאווי. לא שמעתי את זה ממנו, סיפר לי את זה אחד שהיה בקהל. קיצור, חבל על זה. טוב, קיצור, זה חזק ביותר. שמעו את זה ממנו, זה אחרת לגמרי, כן? שתהיו בהרצאה של הרב, תגידו הרב, תספר את הסיפור עם החייל. עם המחבל, סליחה. בקיצור, משיח הלאה.